שלום לכם וברוכים הבאים, אתם מוזמנים, אתם בערוץ טוב, סליחה, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו אל קבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, ושם מחכה לכם ים של חומרים, המכנה המשותף שלהם, האיכות. עבדו על זה קשה מאוד בערוץ שלנו, חומרים שהמכנה המשותף שלהם איכות, ולכן שווה להצטרף, וזו עסקה מצוינת. זהו זה. אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ונמצא איתנו יאיר רביד. יאיר רביד הוא איש מוסד ועוד כמה מוסדות שהם כולם בתחום הביטחון, עבר עשיר ביותר בלבנון, אפילו הסתובבת שם כמה שנים, לא כן? טוב, אז אנחנו נעסוק היום קראנו לזה חלון לחלון האחורי של המדינה, או מבט לחלון האחורי של המדינה, והחלון האחורי של המדינה קראנו לזה לבנון. הספר שכתבתי בתחום הזה נקרא חלון לחצר האחורית, שנותן מבט או הצצה, יותר מהצצה אולי, לחצר האחורית של מדינת ישראל, שהיא לבנון. וכנהוג פעם, כשאומרים חצר אחורית, אז זה החצר המוזנחת והמתונפת והמלוכלכת, ולא כל כך מוצלחת, לא החזית שכל אחד רוצה להביט. ובואו נתחיל עם משהו, אחר כך אני רוצה קצת אישי לשמוע ממך, אבל בואו נתחיל עם משהו אקטואלי. מדינת ישראל לפני חודשיים לערך, משהו כזה, קצת יותר, בסדר, חודשיים, שלושה, נכון, זה היה עוד בממשלה הקודמת, לפיד, ממשלת לפיד. בסדר, לפני כמה חודשים זה יהיה מדויק, ממשלת ישראל חותמת על הסכם גז עם לבנון והיא מוותרת ונסוג קצת במים הטריטוריאליים, לא ממש בקרובים. ותקפו את לפיד אז, והנימוק שאני לפחות שמעתי זה שניצלו את ההזדמנות, אחר כך אני ארחיב, לחתום עם הנשיא טרם עזיבתו. ואז אני שואל, על סמך שיחות איתך, עם מי באמת ישראל חתמה הסכם? שאני קיבלתי ממך רמז שזה זה יהיה אחד הנושאים שאנחנו הולכים לדבר עליו, אז אני הבאתי איתי, אין לי קצה ביקור, אבל הבאתי איתי פתק שעליו רשומה כתובתי והטלפון שלי, בתקווה שכאשר אתה תדע ותגלה עם מי חתמו את ההסכם הזה, אז תועיל בטובך ותהיה נחמד ותודיע גם לי. משום שאני, ככל שאני מכיר את לבנון, אני לא יודע עם מי חתמו, אני לא מאמין שמישהו כאן יודע עם מי הוא חתם, וזה שיודע עם מישהו חתם, אני מודיע לו חגיגית שרק נדמה לו שהוא יודע, הוא לא יודע. הקשקוש הזה שנקרא נשיא לבנון משל העון, אני מכיר את האיש... היה די הפכפך, הוא פעם היה פה. הוא לא היה הפכפך. מי שהפכפך היה השכל של היהודים הטיפשים, שהאמינו שאנחנו חושבים באותם מושגים, ואמות המידה שלנו הן שוות. אנשי המוסד, שאליהם העברתי את הקשרים עם הנוצרים בבירות, עם הפלנגות, כי עם אנשיו של קמיל שמרון היה לנו קשר היסטורי ליחידה שלי, יחידה... אלה הנוצרים, קמיל שמרון זה הנוצרים, נכון? הנוצרים מרוני. זה לא גוף אחד, וגם המרוני זה לא גוף אחד. הפלנגות של בהנהלת או מיסודו של פייר ז'מאייל, והמשך ההנהגה באמצעות בנו בשיר ז'מאייל, ואחרי שהוא נרצח, אז הגיע אמין ז'מאייל, הם נוצרים ברונים, הם אמרו שהפלנגות. אבל מאידך גם קמיל שמעון, שהיה ארגוש, היה פעם נשיא לבנון, אגב, אחד המנהיגים היותר רציניים, הפוליטיים היותר רציניים, שפגשתי במזרח התיכון. אני לא יכול להתפאר שפגשתי בהמונים, כי אני לא פוליטיקאי. אבל את אלה מאלה שפגשתי, מהיותר רציניים, גם הם נוצרים ברונים. להם היה קשר איתנו עוד היסטורי, מאז 48. אני רוצה להחזיר אותך לנקודה. ובכן, עם מי חתמנו? לא יודע. חתמנו, אומרים שעם מישל און, אבל מישל און זה, אני אגיד לך מה. בערבית לבנונית, אחד כמו מישל און נקרא, יש כמה הגדרות. אחת מהן זה ספר האשמל, אפס בצד שמאל.
אפס בצד שמאל של הנקודה. זה כלום. כי ברגע שהאפס מופיע בצד ימין של הנקודה, יש לו ערך. מישל עון מופיע בצד שמאל של הנקודה, וזה חסר ערך. היה חסר ערך כאשר היה בנשיאותו. הערך היחידי והערך רב זה בקפיטל שהוא דאג לו ולמשפחתו. כך צריך, לא כך צריך, הלוכן. באזור הזה בוודאי. נכון. אבל צריך להכיר בזה. בדיוק כך, ואתה יודע מה הפק הגדול של מדינת ישראל? שלא הכרנו בזה. אני חושב שכל שלי צריך ללכת הביתה עם סכום כסף עגון, הלוכן. כמו בלבנון. עזוב, אני רק מתבדח, עזוב, אל תגיד. אני לא. אל תגיד, עזוב, עזוב. אפילו כבדיחה אני לא מקבל את זה. אז אני חוזר. אבל אני מכיר את ה... את הסגנון, אני מכיר את הסגנון. אגב, תקופה תמה אחרי שמישל עון עלה לתפקיד הנשיאות ועבר לגור בארמון, והחתן שלו בכלל, שהוא אחד האנשים הכי שנואים בלבנון, אדום בסיל, הופיעו גרפיטיס ברחובות וכולם ידעו למי הכוונה, והיה כתוב עליהם, כל זה לך מניין, מניין עלה כהלה. טוב, שמע, אני אומר לך מה אני שמעתי, ואני אדבר בעדינות, לא להפר כל מיני כללים, מותר ואסור. צמרת, אני שמעתי מאנשים שבצמרת הביטחון, אגב זה נאמר גם כאן ליד השולחן הזה, שבאותו רגע של... כן לא הסכם עם לבנון בעניין הגז, הופיעו ראשי מערכת הביטחון, כלומר, גם רמטכ"ל, גם מוסד, גם שב"כ, גם מל"ל, הופיעו לפני האדון לפיד, אז ראש הממשלה, והבהירו לו שברגע נתון זה, אני אגדיר את זה ככה, לא היה מתאים לכוחות הביטחון לפתוח במלחמה מול לבנון, והם אמרו לו, תפרוץ מלחמה מול לבנון והחיזבאללה, אם אנחנו לא נחתום על הסכם. תראה, מהדברים שאמרת, הדבר הכי מדהים אותי, זה שכולם היו בדעה הזאת. אם היו חילוקי דעות, זה היה מבחינתי נותן לעניין יותר ערך ויותר משקל. אבל, ואני תכף אדבר על ניסיון העבר של מדינת ישראל, אחדות הדעות בעניין הזה היא מדהיגה, כי היא מצביעה על כך שיותר מאשר לתת הערכת מצב אמיתית, יש פה רצון לרצות את הבעל הבית, ואולי גם חושבים על התפקיד הבא. וזה לא הומצא, אני משאר אצלנו, אבל אצלנו זה בוודאי לא המקרה הראשון. אם נלך קצת אחורה, אז גם אנשי תבל שקיבלו ממני את הקשרים עם הפלנגות בשנת 82, והחלו לטפל בקשר עם הפלנגות, הם לא הבינו איפה הם חיים, הם לא הכירו את הזירה. ברגע ששרון העלה את הרעיון המגלומני הנוראי ושמצביע על בורות וחוסר הבנה. הרעיון המגלומני שמה? לעשות סדר, הוא קרא לזה... בלבנון. לעשות סדר חדש בלבנון, להקים אוקיי. שלטון אוהד ולהמליך נשיא או להכתיר נשיא שיחתום איתנו על חוזה שלום, וקיבל לזה תמיכה מטעם מומחים, אותם מומחים, רק דור אחר, אף אחד לא התנגד. בוא נסכם את הנקודה הזו. לא, זה יותר מדי חשוב בשביל כבר בוא נסכם. אתן לי לבקשה עוד 2-3 מילים, ואחרי זה תסכם מה שאתה רוצה. בבקשה. צריך להבין שזה שהמומחים אמרו, יכול להיות שיש כאלה שזה עושה עליהם רושם עז, ככל שהמומחים יותר אחידים בדעתם ויותר מגובשים, אני אותי זה יותר מדאיג. בסדר. אני גם יכול ללכת הלאה יותר רחוק. לא, זה חשוב. חשוב, אבל מסגרת הזמן ויש לנו... לא, אבל זה קריטי. מומחים אמרו גם שלא תפרוץ מלחמת יום הכיפורים.
המומחים הגדולים, ראש הבן, מי מומחה גדול ממנו? אלי זעירא. אלי זעירא. כן, ומשה דיין, מלך... טוב, אני בכל זאת רוצה, רוצה לעצור כאן, ולו משום שאנחנו אחר כך נקיים עוד שיחה על שני הג'נטלמנים האלה, בדברים שאלה. שאתה אומר עליהם, ועל זה אני לא רוצה לוותר, אבל אני כן רוצה לסכם את דבר אחד כאן. קודם כל, מחלקת, המחלקה שנקרא, מחלקה היחידה, לא יודע, מחלקה היחידה, שנקראת תבל, זה היחידה שמטפלת... זה אגף. אגף שמטפל ב... בארגונים שאינם, ארגונים ומדינות שאינן מקיימות לה. קשרים רשמיים לעצמם. מדינת ישראל, יפה. ואתה אומר שכשאתה שומע מומחים, אז אתה נבהל, כי אתה אומר, אם למומחים הללו יש עמדה אחידה, כנראה שיש שם איזה משהו שלא מוצא חן בעיניך, בסדר? יש פה עוד נקודה חשובה לציין אם אנחנו מדברים בתחום הזה. אוקיי. רגע, אני רק רוצה לגמור את הסיכום. ועל כן אתה אומר, זה שהלכו לראש הממשלה, ארבעת ראשי הזרועות הללו, ואולי היו שם עוד אנשים, ואמרו לו, חדל לך מהסיכון בכלל שתהיה מלחמה עם לבנון, זה כשלעצמו נראה לך כבר בעייתי ביותר. נראה לי בעייתי ביותר. יש כאן עוד, עוד דבר בעייתי. תפקידו של לצהל יש תפקיד אחד. לא לתת הערכות ולא לתת דעות. תפקידו של צהל, בהגדרה שאני למדתי אותה, עוד שהייתי צוער, הייתה תפקידו של צהל לזה לנצח. לא לתת הערכות מצב, ולא לתת תירוצים, ולא לתת הסברים. תפקידו של צהל, אם הוא מקבל משימה, הוא צריך לנצח בה. ופה אני לא ראיתי את הגישה הזאת בא לידי ביטוי. Okay. אומר לך כך, אבל נעשה את זה עכשיו קצר. תראה, אני רואה את הזמן והוא רצחני, ואנחנו צריכים עוד להספיק כמה דברים. האם לא חובתו של הרמטכ"ל, לבוא לראש הממשלה שהוא האיש, בוא נאמר בשרשור, שר הביטחון ומעליו, ראש הממשלה ממונה עליו, ולבוא ולהזהיר אותו מפני סיטואציה זו או אחרת שצהל עשוי או עלול להיקלע לתוכה כמו מלחמה מול לבנון. אם הוא חושב שהשעה אינה כשרה, אני לא רוצה לפרט מה זה השעה אינה כשרה. א', כן, תפקידו לבוא טוב. ולהגיד, בין היתר, כן. נו. כן, יש לו גם ראש אמן בשביל זה, שצריך לנמק את זה יותר, לגבות את זה באינפורמציה, בהערכות ואתה וכו'. אבל מי שמחליט בסופו של דבר זה הקברניט, זה ראש הממשלה. ואם הקברניט אומר לו, אוקיי, שמעתי, אבל אני, במידע שיש לי, בהערכת המצב שאני עשיתי, ובהבנה שלי, אנחנו, וזה מהלך שהוא לא טוב למדינת ישראל, אז בבקשה יתכבד אדוני הרמטכ"ל להיערך למלחמה אם צריך. אני גם לא מאמין זה היה מביא למלחמה. מה עוד שהמהלך הזה שעשו אותו, אני לא רוצה להגדיר אותו ולכנות אותו בכל מיני תוארים על מידת החוכמה שבו, אבל זה לא ימנע את הסיבוב הבא עם אותם אנשים שעומדים לפחות חלקם מאחרי ההסכם הזה, כאשר הם יחליטו שזה אינטרס שלהם לפתוח שם חזית. זה שהם חתמו איתך על חוזה, זה לא מחייב את אף אחד. טוב. חוץ את הישראלים הטיפשים. אנא, סכם לי את הנקודה הזו, או אני אציע לך, אם אני הבנתי את דבריך נכונה, אתה אומר שבסופו של דבר, מה שנקרא השורה התחתונה, לא היה צריך לחתום על ההסכם הזה, אם הבנתי את דבריך נכונה, כי ההסכם הזה בעצם נחתם בין ישראל לבין החיזבאללה. האם זה מה שאתה אומר? זה מה שאתה רומז? ושם בהחלט, אתה מחבל? בהחלט, בהחלט חיזבאללה הוא אחד השותפים, אם אפשר לזהות פה שותפים ברורים. אין מישל און, מישל און זה לא צעד. כלומר, אנחנו לא יכולים לחזור על הכל. כלומר, אנחנו חתמנו על הסכם עם חיזבאללה, זה מה שאתה אומר. נכון. והיה צריך לא לחתום עליו. אתה חותם על הסכם, אתה צריך להרוויח ממנו משהו. ולא הרווחנו או, כלום. או להבטיח לך איזשהם רווחים. ולא הרווחנו. אני, במלוא הצניעות, אני הצעתי איזשהו פתרון. תראה, החוק הבינלאומי כנראה מחייב אותנו לתת, להתחלק באיזושהי צורה. אני לא בקיא בפרטים הקטנים, כן. כי זה לא התחום להתחלק. שלי. להתחלק. להתחלק בחלק ממשאבים. שנמצאים במים כלכליים שהם... שלנו ושלהם. אבל את זה אתה עושה עם מדינה שאתה מקיים איתה יחסים נורמליים, שכנה. אנחנו צריכים לסגור. אני הצעתי באיזשהו מאמר שכתבתי, הצעתי
שמאחר ואנחנו מחויבים על פי חוק בינלאומי, אבל במצב הנוכחי אין עם מי לחתום. אז? אז הצעתי שתוקם קרן בניהול ארצות הברית ובערבות סעודית והמפרציות. והכסף ייכנס לשם. הכסף ייכנס, החלק שמגיע ללבנון על פי כל החישובים, ייכנס לשם, יפוקח, לנו לא יהיה שום אפשר פיקוח על זה, רק לאותם גורמים שהזכרתי. רעיון מעניין. וכאשר התנאים יבשילו, אז הכסף הזה יעומד לרשות לבנון. זה היה גם, לא שזה משפיע גדול, אבל זה יכל גם להיות איזשהו תמריץ לגורמים מסוימים בלבנון, לדעת שיש להם איזשהו גיבוי כלכלי אם יחליטו יום אחד לשנות פאזה ביחס למדינת ישראל.